ועכשיו מצטרף אלינו שלמה וישינסקי. שלום לך, שלמה. שלום. גם שחקן וגם יוצר וגם אבא ואיש משפחה. ואם אתה היית בוחר בתוך הספר שהוא ספר חייך, פרק שנמצא תחת הכותרת הסודות, מה היית מספר שם? מה לא הייתי מספר? מה לא היית מספר שם? תראה, פעם לימד אותי במאי גדול, אייק אלוס, שכשאני משחק בתיאטרון, אנחנו צריכים להיות כמו קרחון. לא מבחינת הטמפרטורה שלו, אלא שני שליש שלו לא רואים. ברור. רק שליש יוצא. ושני שליש מוסתרים. גם כשאנחנו משחקים בתיאטרון, אנחנו לא מראים לכם הכל. אנחנו מראים לנו, לקהל, חלק ממה שאנחנו. למה גם? א', אני חושב שזה יותר מעניין, כי הקהל מסתקרן. מה יש פה במשהו? ברגע שהוא לא חושב, אני אתן דוגמה מופשטת ופשוטה. תראה, אני יכול לשחק, ובזמן זה, אני לא צריך להראות את כל מה שאני יודע, כי אני חושב שיש שחקנים כמוני, ויותר טובים ממני, שיודעים לעשות את מה שאני עושה, אבל הם עושים גם שפגט באמצע. כן. אני לא יכול לעשות שפגט. לא היום. אבל הקהל לא יודע שאני לא יודע לעשות שפגט. אז אני לא צריך להראות לו. אז אתה שומר על פסון של שפגט. נכון. אז יש, לא כל דבר אתה צריך לפרוט. אבל לפעמים, בתוך השני שליש, לפעמים עמודה קטנטנה, או דף קטן, שנותן איזשהו סיפור על מאחורי הקלעים של, יכול לתת עוד תובנות, עוד כלים. נגיד, מתוך רגע של משחק, שיש איזה סיפור מאחורי הקלעים, שפתאום מאיר אותו מעוד זווית. אני אומר עוד פעם, אני מאמין בקהל. ברור. ואני חושב שאמנות התיאטרון היא דבר עממי. זה האמנות הכי עממית שיש. אני רואה תמונות של שייקספיר מהגלוב תיאטר, ואתה רואה אנשים שם שעומדים ואוכלים באותו רגע, ויש כלבים. אני חושב שזאת אומנות שהיא יותר קלה מאשר בלט או מוסיקה, שהן אמוניות שלדעתי הן בדרגה יותר גבוהה. רגע, אף סי... אחד לא דורש ממני על הבמה לעשות משהו שאתה לא יודע לעשות. הפטנט הוא בסך הכל בתיאטרון לעשות את זה בשעה מסוימת, בדקה מסוימת, תעשה את מה שכבר עשית. לא מבקשים מאיתנו לעשות דברים מהחלל, אלא דברים שכל אדם, מה יישוב עושה אותם. הבנתי. אתה אומר, זה לא ניתוח מוח. זה לא ניתוח מוח, זהו. אני לא... זה לא ניתוח מוח. אף על פי שיש רגעים שהם לגבי עד היום סוד. כמו? כמו שאני מצליח, או זה קורה בהצגה אולי שניות, מתוך הצגה שלמה יש אולי דקה, בהצגה של שעה וחצי, שבדקה הזאת אתה מרגיש שכל הקהל מופנט, ומרגיש אותו דבר. ולהעביר את זה, שקהל ירגיש ככה, זה אולי האומנות, אבל היא לא כל ההצגה. איך אתה מצליח כאילו להגיע לרגע הקסום הזה? זה סוד, שאני גם לא גיליתי איך. לא יודע איך. אני יודע שזה קורה, שאפשר לחתוך את האוויר, אתה יודע, אתה יכול לשמוע, יתוש עובר, כל הקהל באותו רגע, לא מאופנת. ואין לך את זה כל הזמן. תספר לי על פעם האחרונה שאתה ככה זוכר שזה קרה לך. אני תמיד מרגיש, יש, אין הצגה. שיש את הדקה הזאת. שיש את הנקודה הזאת שאני מרגיש עכשיו הקהליתי. אחרת לא עשיתי שום דבר באותו יום. תראה, התיאטרון, תמיד חושבים הסטארים. הסטאר זה הקהל, זה לא אנחנו. זה לא אנחנו. היה פעם שחקן גדול, יהושע ברטונוב, בתיאטרון הבימה, ואני אוהב לספר את הסיפור הזה, שהוא עבר על הבמה וראה שחקן צעיר מציץ דרך המסך ומסתכל על הקהל. הוא אומר, מה אתה עושה צעיר? הוא אומר, אני שום דבר, אני מסתכל על הקהל. הוא אומר, אסור. הוא אמר, למה? אסור לראות את אלוהים. ולגבי ברטונוב, הקהל זה היה אלוהים. הוא בא לשרת אותו. ואסור לראות את אלוהים.
אז לגבי תמיד הקהל הוא האלוהים, אפשר לראות את זה גם מאחורי הקלעים. למשל? למשל, אתה תיכנס לאולם תיאטרון ותראה כל כך יפה, תסתכל מאחורי הקלעים, איפה אנחנו יושבים, חדרי איפור שלנו, כשיוצאים מחוץ לעיר, לפריפריה, לפעמים אומר לך את הכיסא, אתה מסדר חרגז, זה לא כמו ש... כמו שחושבים. רק מה שאומרת, אתה רומז שעסקי השואו ביזנס, זה לא כמו הוליווד. זה לא כמו הוליווד, וזה לא צריך להיות גם כמו הוליווד. במובן הזה שאתה אומר, כאילו, אתה גומר, אתה פושט את... תראה, גם אף אחד לא יודע שלי יש שעות, אני באמת הרבה שנים, אני בקאמרי כבר למעלה מ-48 שנה, אני העונה 49 עכשיו בתיאטרון הקאמרי. פישפין, כמה אתה? אני בן 72, אהיה. אהיה. אבל אני התחלתי לשחק בגיל 13. מדהים. אני מודה שיש לי יותר שעות כביש מאשר שעות במה. וזה נכון. הדרך להצגה. הדרך להצגה. אני נוסעתי למשל עכשיו 9 פעמים לכרמיאל, לפריפריה, נכון? כן. אנחנו מופיעים בפריפריה. אתה יודע כמה זמן זה לנסוע כל יום לכרמיאל ולחזור מכרמיאל, לנסוע לכרמיאל, כמה זמן אני על הבמה? נניח שאני בתפקיד הראשי, אז אני גם שעתיים על הבמה, אבל אני לא בתפקיד הראשי, אז אני אולי 15 שעות, אבל לנסוע את הנסיעות האלה אני עושה. אז יש לנו לשחקנים יותר שעות כביש משעות במה. תגיד לי, יש לך איזה עצה חכמה בהקשר הזה ליוצרים, אנשי כתיבה, אנשי במה, אנשי קולנוע, שרוצים לבנות לעצמם קריירה שבצדה גם פרנסה מתחום היצירה לאורך 48 שנים, מאיך, מה לעשות? אני רוצה לומר שהתמזל מזלי. אבל עדיין, לצד המזל והכוכבים, מה אתה עשית או מה אדם יכול לעשות כדי... אז אני אומר עוד פעם, אני לא חושב, אני חושב שיש הרבה שחקנים יותר טובים ממני, יותר מוכשרים ממני, שלא הגיעו למה שאני הגעתי. זה לא תמיד הכישרון, וזה לא תמיד... צריך להיות לפעמים, הרבה פעמים, במקום הנכון, בשעה הנכונה. ברור. אני בחרתי, נכון שאני בחרתי להיות שחקן תיאטרון ולא בידור. אני התחלתי בבידור. הייתי בחמם, כן. הייתי בלהקה צבאית, הייתי המצחיקן, אבל יום אחד אמרתי, מה אתה רוצה להיות? אני לא אגיד שם של מישהו אחר, אבל אני אגיד קלצ'קין. אמרתי, כן, כמו קלצ'קין. זה תיאטרון. ואז דבקתי בתיאטרון. אבל התיאטרון פינק אותי. קראו לי, אני לא הלכתי לאודישן. קראו לך. קראו לי, ונשארתי. 48 שנים. 48 שנים באותה תיאטרון. אף על פי שכבר שיחקתי קודם בחמה ובתיאטרון העונות, בתיאטרון עברות, ועשיתי הצלחות. כן. אבל הם היו בולבר. קומדיות. לא בעונות. בעונות עשיתי את... עם ניסים אלוני, את טרוויזור. ובחמם עשיתי עם שמואל בונים את מחזה של... שכל הטקסט היה של נעמי שמר. תגיד, אתה מזכיר פה שמות שהם באמת מאבות המייסדים של התיאטרון בישראל. אם היו לך לאנשי הקשר את כל השמות מ-48 השנים שאתה עובד איתם, ואתה ככה עושה סקרול דאון בטאץ', איזה שם אתה הכי מתגעגע, שהיית שמח לעשות סם ולהחליף איתו מילה? אני מתגעגע לסקנים. למי? למדתי מהם. למדתי מבוני, מפלוטקין, מבמאים זרים, מבוגרים מאוד. לינברג. יצא לי, אתה יודע, שאני הסתובבתי בהוליווד, וניגשו אליי שחקנים, אני לא רוצה להתפאר, כן, אבל שחקנים שמאוד הייתי איתם באקטור סטודיו, כינו בי שאני עבדתי עם במאי, שהם לא הצליחו לעבוד איתו, ואני, כן, בתיאטרון אתה פוגש אנשים שהם משכמם ומעלה. זה נכון. ואפילו אני הזדמן לי לפגוש אדם אחד שהוא משכמו ומעלה. אפילו בשיחה הזאת. שלמה וישינסקי, אני רוצה להגיד לך כמה דברים. קודם כל... אני רוצה לומר משהו. קטן, ובזה אני אסיים. אני תמיד אמרתי... בזה רק נתחיל, אגב. כן, אנחנו ממשיכים את השיחה, או חשבתי... בעוד שורה של מפגשים, פשוט. יש לנו רק הר של מפגשים לעשות. אז אני רוצה לומר, אני תמיד אמרתי ש... תמיד אנחנו מחכים, אומרים שיהיה לך נחת מהילדים. ואני חושב שזה לא כל כך אמרה נכונה, כי כל החיים אני מנסה שלילדים יהיה נחת ממני. זה מה שקורה באמת. ההורים תמיד רוצים לגרום נחת לילדים, וזה לא הברכה הזו שיהיה לך נחת מהילדים, אומרים, גם ביידיש את זה. כל החיים אני מנסה לגרום נחת לילדים. והפעם, השבוע הזה, ביתי גורמת לי נחת, ואני מתרגש כל השבוע מזה, שהיא אלבום
של שירים שלה יוצא לשוק, מחר כבר יהיו בחנויות, והיא משיקה את זה בעוד שבוע בתיאטרון תמונה, אז אני רוצה לאחל לה בהצלחה. שם, שם, שתקלקן, בואו נעשה את זה כמו שצריך. כן. חוץ מזה שהיא ביטחה. השם המלא? דנה וישינסקי. דנה וישינסקי ושם האלבום, זוכר? כן, בגלל אהבה. בגלל אהבה. האמת היא שגם קצת בגלל האהבה של, של אבא ואמא. אז שלמה וישינסקי, לעונג ולחיי הספר שבדרך, במועד המתאים שלו, ותזכורת קטנה מתוך הסיפורים והתובנות שלך, אנחנו נעביר לך אל הוואטסאפ, תמונה כזאת, וגם נעביר סרטון, ואנחנו נהדהד אותו ונפיץ אותו בשלל מסכים, וגם אתה מוזמן. תודה רבה. שלמה וישינסקי, היה לעונג אמיתי. תודה רבה.